בשיעור הקודם שוחחנו על המעגלים שלנו, כיצד לנהל אותם ולהוסיף חברים. בשיעור הזה חשוב לי לשים דגש על הזרם. את הזרם הזכרנו בשיעור על דף הבית, וכעת נוכל לראות כיצד הוא פועל עם המעגלים החדשים שלנו. המלצה שלי, רגע לפני שאנו ניגשים לזרם, כדאי ליצור מעגל מיוחד שנקרא כולם. להזכירכם, תוכלו לשתף תכנים מסוימים עם מעגלים ספציפיים, ובאמצעות המעגל כולם, תוכלו לשתף תוכן אשר ייחשף לכל החברים בבת אחת, לכל הלקוחות שלכם, למרצים, למעקב, למכרים, למשפחה ולחברים, הכל בבת אחת. אז בואו ניצור את המעגל כולם. נלך אל הפלוס עליו שוחחנו לפני, ונלחץ עליו, נקרא למעגל שלנו כולם, וניצור כרגע מעגל ריק. שימו לב שנוצר לנו מעגל שנקרא כולם שיש בו אפס אנשים. בשלב הבא נבחר את כל החברים שלנו על ידי סימונם. בואו ונסמן את כל החברים, שימו לב למעגלים, כיצד הם קופצים למטה כאשר אנו עומדים על אנשים מסוימים, ואני מסמנת גם את דנה פה למטה. בשלב הבא אגרור את כל החברים שלי לתוך מעגל, שנקרא כולם, ואניח אותם בפנים. שימו לב, נוצר לי מעגל עם 11 איש בפנים, וכעת, כאשר אעלה תוכן ואבחר את המעגל כולם, כולם יראו את התוכן הנ"ל. יש לנו גם אפשרות למחוק את המעגל, שימו לב כיצד זה נעשה, אני לוחצת על המילה כולם, ומצד שמאל יש לי איור של פח, אלחץ עליו, אאשר את מחיקת המעגל בלחיצה על מחק מעגל, וכעת, שימו לב מה קורה, המעגל שלי נמחק. יש לי פה אפשרות לבטל פעולה, אעשה זאת בזריזות לפני שהאפשרות הזו תיעלם. אני מבטלת את הפעולה, והנה חזר אלינו המעגל עם כולם. בואו ונלך אל הזרם ונראה כיצד מתנהל כל העניין בזרם שלנו. אני הולכת ימינה למעלה אל התפריט שלנו, ולוחצת על דף הבית כדי לראות את הזרם הראשי. בדף הבית מופיע לנו הזרם. הכל בעצם מאפשר לי לראות את כל העדכונים האחרונים שכולם העלו. אם אני אגולה למטה, אני אוכל לראות דברים שאני העליתי, וכמו כן לראות עדכונים שאנשים אחרים העלו מהמעגלים הנוספים שלי. בנוסף, יש לי אפשרות לראות עדכונים רק על פי מעגלים ספציפיים. אם אני אלחץ על מעגל המשפחה, אני אוכל לראות רק את העדכונים שהמשפחה שלי העלתה. האנשים במעגל הזה. אם אלחץ על המילה מכרים, שזה בעצם מעגל המכרים, אוכל לראות עדכונים רק מאנשים שנמצאים במעגל הזה. אני חוזרת רגע להכל. עכשיו אני יכולה להראות לכם כיצד אני רושמת פוסט ומשתפת אותו עם מעגל מסוים. לדוגמה, אני יכולה לרשום איזושהי הודעה ולבחור עם מי אני משתפת. האם אני רוצה לבחור את זה ציבורי, או האם אני רוצה לבחור לשתף את זה עם מעגל מסוים. אני אגולל למטה, ואוכל לבחור מתוך הרשימה, לדוגמה, לשתף את הפוסט הזה רק עם הלקוחות שלי. אני אלחץ לקוחות, וכרגע רק מי שנמצא במעגל הלקוחות יוכל לראות בעצם את העדכון הזה. ברגע שאני אלחץ שתף, רק הלקוחות שלי בתוך המעגל של הלקוחות יראו אותו. במידה ואני רוצה שכולם יראו אותו, אסיר את הלקוחות, ואוכל ללחוץ, מגולל למטה, וללחוץ על המעגל כולם, בו אני יודעת שכולם נמצאים. דרך אגב, תמיד אפשר להוסיף מעגלים נוספים. להוריד את כולם, לקבוע כי רק המכרים והאנשים במעקב רואים וכולי וכולי. בלחיצה שתף, המעגלים שבחרתי ייחשפו לתוכן שרשמתי. בשיעור הבא נדבר על נושאים החמים בגוגל פלוס ועל קהילות ויתרונותיהם השיווקיים. אז בואו נתקדם.